תן לחשוף, נגמר לחשוף. אין קרייסיס, נזמין שופרסל. גם ליפסטיק ופודרות קוסמטיקס וגם ויטמינס מיקרוגלס. יש נתח הנקוס, קופסת אור לפה. זה קרייסיס, נזמין שופרסל. אולי פוצץ וטיטול לסגן הספירה, אפילו מסגן משוחרר. קייסוס קרפון, שיפון זקית של תוסמת, סמטון מגון, שופון ריחה וטולטימי. הכל, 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 אני לחלמת. זה פרסק תזמין שופר שם, להיות מכל העולמות במקום אחד. שופרסל אונליין זוכה בפרס מוצר השנה בקטגוריית אתרי הקניות. שופרסל אונליין, אתר הקניות של ישראל.